מאוד שלא מבינים. אחרי מי אנחנו נמרוד? אתם אחרי הסלובקים. לאסה ואז הסלובקים. אנטון, כן. תתחדש על החליפת אלוף ישראל תודה רבה נגד נמרוד. שעון. תודה רבה לקבוצה. יפה מאוד. למה? היית שם לבד, לא? לא, אנחנו עשינו לו דרפטינג כל הדרך עד שסגרנו את גיא. בצחוק, בצחוק. עשינו תחרות דרפטינג. התלבטתי עליך, על הרכב. מה? פה חותמים. תל אביב? בגלל הגשם. הם מסתלבטים עליהם, לא את הכיסא. מה בגלל הגשם? הוא אומר שלא חותמים פה על הלוח הזה בגלל הגשם. אתה הבנת את זה? זה כיסוי, פרקולה, לא? אני חושב שהיום זה יום מיוחד כי זה פעם ראשונה שרוכב עם שפם מזנק בתחרות בקבוצה שלנו.